זה ערב טוב, ברוכים הבאים והמצטרפים לכולם. אני אשמחה מאוד להציג את פרופסור רם וייס, שהוא רופא ילדים ומומחה באנדוקרינולוגיה ילדים, ומנהל מחלקת ילדים ברמב"ם, ומנהל מרפאה לטיפול בהשמנת ילדים ומתבגרים. והיום הנושא שלנו הוא באמת טיפול בהשמנה. אז רם, תודה רבה שהצטרפת אלינו, ונתחיל, רק נבקש לשמור על מיקרופונים סגורים. תודה. תודה רבה על ההזמנה. אני לא בדיוק ידעתי איך לבנות את ההרצאה הזאת ומי קהל היעד שלה, לכן היא בעצם מחולקת לשני חלקים. החלק הראשון הוא הבסיס של השמנה, מה עושים במרפאה הראשונית, אם זה רופא ילדים, אם זה רופא משפחה, אם ילד שמן, הערכת הילד הסובל מהשמנה, וחלק השני זה הטיפולים הקצת יותר מודרניים. עכשיו, אני, כיוון שאני לא אראה בטח את הרמות ידיים וזה, כי אני מזיז אתכם פה הצידה על המסך שלי, אז אני ההרצאה היא לא את כל השעה וחצי, ונפתח לזה לדיון, ואני אשמח לענות על שאלות. אז קודם כל... גם לשאול בצ'אט, ואחר כך אנחנו נקריא את השאלות. בדיוק. על מה אני אדבר? קצת על אפידמיולוגיה, אתיולוגיה וסיבוכי השמנה, מה שצריך לדעת, קצת הגדרות של השמנה ומה זה הצלחה טיפולית, זאת שאלה יפה, מה אפשרויות המנג'מנט שלנו, קצת על GLP-1, ואחרי זה הסקסנדה החדש שנכנס לענייננו. אז קודם כל, כולנו נוהגים לפתוח את ההרצאות שלנו במספרים מפחידים ומפות צבעוניות. אז פה אתם רואים את הנתונים מהלנצט 2017, על העלייה בהיארעות ובשכיחות של השמנה בילדים. שימו לב שהעלייה הכי מרשימה היא דווקא בילדים מתחת לגיל 5. יש היום עשרות מיליונים כאלה שעונים לקריטריון ההשמנה. ומאות מיליונים כבר שמגיעים בגיל 5-19, שעונים לקריטריון ההשמנה אף הם. ברוך השם, מרפאות ההשמנה מתפרנסות היטב. עכשיו, מה שצריך לתפוס, והוא מאוד מאוד חשוב, והוא לא רק סמנטי, אלא הוא תפיסתי, שהשמנה זה מחלה. עכשיו, במבוגרים זה די ברור, זה הוגדר כמחלה, והמשמעות של הגדרת משהו של מחלה, שהוא קוד שאתה מקבל עליו reimbursement. משהו שהוא לא מחלה, אי אפשר לקבל עליו החזר כספי, וגם אי אפשר לרשום בהתוויה שלו בדרך כלל לתרופה. אבל כשמשהו מוגדר כמחלה, יש כבר מאחוריו ביסוס שהוא ביסוס עם איזושהי צפי כלכלי שמסוגל להחזיק אותו. עכשיו, איאסו, שזו האגודה האירופאית להשמנה, שאני חבר בה, ציינה שהגדרת ההשמנה בילדים כמחלה כרונית בילדים יקרו של סטפ, שזה קרה בשנת 2016, באירופה, 2015, שהארגון האירופאי יגדיר את זה כמחלה. ארגון הבריאות העולמי כתב ש-Childhood Obesity is one of the most serious public health challenges of the 21st century. וכל הילדים השמנים בסיכון מוגבר לפיתוח של non-communicable diseases like diabetes and cardiovascular disease at the younger age. האנדוקרין סוסייטי זה האמריקאים, האנדוקרין סוסייטי הוא משתף גם את המבוגרים וגם הילדים. טוען שהפדיאטריק אוביסיטי remains an ongoing serious international health concern. בקיצור, כולם אומרים שזה נורא חשוב. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הילד השמן, וכמובן אסור היום להגיד ילד שמן, אנחנו מדברים ב-first person language, אומרים ילד עם השמנה או ילד הסובל מהשמנה. אז כדאי לדייק. יש מלא סיבות. אנחנו מסתכלים, הסיבה הגנטית, כשמישהו בא למרפאת ההשמנה עם ההורים שלו, בדרך כלל ההורים שלו הם לא רזים ואטלטים, לפחות אחד מהם. אני יכול לתת לכם אובזרבציה אישית שטרם פרסמנו במרפאת ההשמנה של כאלה שמחפשים ניתוחים בריאטריים בבני נוער ברמב״ם, מעל 50% אחד ההורים שלהם עבר ניתוח בריאטרי. סיבות אנדוקריניות להשמנה, אנדוקרינולוגים נורא אוהבים את זה, אבל אין כמעט כאלה, אני אזכיר אותם בחטף. סיבות פסיכולוגיות, אז יש רכיב פסיכולוגי באכילה, אנחנו כולנו יודעים את זה, להגיד שהסיבה הפסיכולוגית להשמנה, יש פה רכיב נוסף, אבל זה לא בדיוק הסיבה. השמנה היפותלמית, זה השמנה המתסכלת ביותר, לשמחותנו זה נדיר. הדרג אינדיוסט, ילדים עם סטרואידים או תרופות נוספות שאני אזכיר גם, אבל בסופו של יום, החשוב הוא האנביירומנט. אנחנו חיים בסביבה אוביסוגנית, סביבה שמעודדת אכילה קלה של אוכל רע ופחות פעילות, וכשאתם נמצאים במרפאה שהיא מנקה ריפרל, מרפאת הפנייה כמו שלי, הסיכון למצוא מישהו עם מחלה אורגנית שגרמה לו להשמין הוא פחות מ-2%.
כל האחרים זה מה שנקרא השמנה סביבתית. עכשיו, מה שחשוב לומר, זה ציור של פרננדו בוטרו, אומן קולומביאני חביב. הוא מראה פה בצורה מאוד מאוד יפה את הילד השמן, אבל יש לו כל מיני אובזרבציות שלמרות שהוא לא היה רופא, הוא מאוד צודק. שימו לב שתמיד ההורים, גם הם מאוד מזכירים את הילד, וגם הסיבלינגס. אז בדרך כלל לילדים שמנים יש אחים, לילדים עם השמנה יש אחים עם השמנה. שימו לב שגם החתול נראה די שמן, מראה עד כמה המחלה הזאת היא מחלה סביבתית בעצם. גם חיות הבית שלנו מתחילות להיראות כמונו באיזשהו שלב. וכמו שאתם כולכם יודעים, השמנה פוגעת כמעט בכל מערכת ובכל איבר בגוף, ואם אנחנו נדגיש מלמעלה עד למעלה, עד למטה, באלמנט הנוירולוגי, פסאודוטומור צרברי, באלמנטים הקרדיו-וסקולריים, הפרעות בשומני דם, יתר לחץ דם, לפט ונטריקולר היפרטרופי, הפרעות אנדותליאליות וטרשת מועצת, סיכון מוגבר למחלות קורונריות כבר בגיל הצעיר. בתחומים שאני מתעסק בהם, סוכרת סוג 2, שאנחנו רואים היום יותר ויותר כבר מתחת לגיל 18, בגרות מוקדמת, PCOS וכולי, נטייה ל-DVT, הגברת הסיכוי לממאירות גניקולוגית, המון דברים מוסקולוסקלטדיים, בעיקר מגבלת תנועתית, שכיחות גבוהה יותר של סקאפי, של בלאונטזיז, בלאונטזיז זה הכימור הזה של הטיביה. מבחינה קהילייתית פרסמנו רק לאחרונה, יש היפרפילטרציה מאוד מרשימה שנמצאת בקורלציה לפרוטאינוריה ובהמשך גם ל-FSGS. מבחינת מערכת העיכול, בעיקר כבד שומני, שהוא היום מחלת הכבד הכרונית הכי נפוצה ברפואת ילדים, לפני 20 שנה זה בכלל רק קיים. סיכון מוגבר למאמירות וכמובן גם גולדסטונס. ברמה הנשימתית, סליפ אפניה מאוד חשוב, אסתמה וכולי, וברמה הפסיכוסוציאלית מאוד מאוד חשוב, הסלף אסטימה נמוך, דיכאון וירידה באיכות החיים. כאן מראה לכם בעיקר את הדברים שאני מחפש אותם, קצת נתונים, אז טרום סוכרת, פי 2.5 סיכוי, אוסה, 60% יותר בהשוואה מסתם ילדים שאינם שמנים, נפד, כבד שומני, שכיחות מאוד גבוהה בילדים, בפרט בבנים, קרדיו-וסקולר דזיז, לרוב החבר'ה הסובנים מהשמנה, יש עוד גורם סיכון קרדיו-וסקולרי, אפשר להראות מאוד יפה ויש עבודות כאלה, כבר באינטימל מדיאל פיקנס שלהם, של הקרוטיד ארטרי, שהטרשת שם מועצת, הדיסטרס הפסיכוסוציאלי מוגבר, ואיכות החיים, כשמודדים אותה בסולמות quality of life, היא מאוד נמוכה. עכשיו, מה זה משנה? תמיד יש את אלה שאומרים שהילדים השמנמנים האלה הם נורא חמודים, ואחרי זה הם יגדלו וזה יעבור. אז קודם כל, כשאנחנו מסתכלים, פה אתם רואים את זה העבודה הקלאסית של טוויג, בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, אתם רואים פה כאלה שהיו כבר בגיל לשכת גיוס, 16-17, מה היה ה-BMI שלהם, וכמה המורטליטי שלהם, קרדיו-וסקולר דזיז, במעקב של 40 שנה. ואתם רואים שככל שה-BMI שלנו עולה, שימו לב, גם באחוזונים התקינים הוא עולה. ככל שהוא עולה גם באחוזונים התקינים, הסיכוי לתמותה מסיבות קורונריות או קרדיו-וסקולריות עולה פלאים, פה נמצאים השמנים. כן? עלייה מאוד משמעותית, זאת אומרת, יש לזה משמעות. עכשיו, כשאנחנו יושבים, ואנחנו עכשיו הבנו שהבעיה היא חשובה, עוד דבר שאני לא הראיתי פה בשיקופית שמשום מה נעלמה לי, שהשמנה עושה טרקינג. זאת אומרת, מישהו שהוא סובל מהשמנה בגיל ההתבגרות, יסבול מהשמנה ב-80 ומשהו אחוז סיכוי גם בגיל ההתבגרות. כבר אם אתה בבית ספר יסודי, מעל אחוזון 95, בין 50-60 אחוז סיכוי, שתהיה מבוגר שמן. כדאי לדעת. עכשיו הגיע, נכנס אליכם ילד, אל המרפאה, והשאלה הראשונית שאתם מזהים כבר בדלת, שהוא כנראה פציינט שלי בפוטנציה, ואז השאלה, מי מתלונן? מה הוא רוצה? האם הילד בא בגלל שזה מפריע לו? האם ההורה? איזשהו קרגיבר אחר? האם הבית ספר כתב איזה מכתב שהילד השמין וזה לא בסדר? מראש כדאי לדעת. אם זה לא בא מהילד עצמו, כנראה שזמנכם מבוזבז לריק. אי אפשר לשכנע הילד לטפל בעצמו כשהוא לא מבין מה הבעיה. עכשיו, ה-awareness של בדרך כלל זה מתבגר, בילדים יותר קטנים זה המשפחה, והמוטיבציה העצמית הם המפתח להצלחה. אם ילד לא משתף פעולה,
ובעצם הביאו, ואתה רואה את זה במרפאה שלי לא מעט, שאתה רואה שגררו איזה מישהו שהוא בכלל לא רצה לבוא. מפריע, ההורים שלו מפריע, לחברים, לחברות, כל מיני סיבות, זה מראש נדון לכישלון, וזה בזבוז זמננו היקר. דגישים אנמנסטיים שכל אחד צריך לעשות במרפאה הראשונית, לפני שהוא בכלל מתעסק עם הדברים. זה קודם כל להסתכל על ההורים. בתור אנדוקרינולוג, ישנו הכלל הידוע שאנחנו מלמדים את המתמחים שלנו, מזברה וזברה יוצא זברה, מג'ירף וג'ירף יוצא ג'ירף. יש לך שני הורים שסובדים מהשמנה, לפחות אחד מהם כבר עבר בריאטריה, לא מאוד יפתיע, גם הילד יסבול מהשמנה, וזה השילוב גם של הגנטיקה שקיבל וגם הסביבה של היום נחשף. מה מאוד מאוד חשוב בילד השמן? אנמנזה הריונית, כמו בכל אנמנזה פדיאטרית, מה הייתה עליית המשקל של האימא, האם נחשף הילד לג'סטיישנל דייביטיס, האם תבניות הגדילה שלו בתוך הרחם, האם היה IOGR או SGA, אני הזכרתי אותם קודם פה בשיחה פרטית. משקל הלידה חשוב, מאוד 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 חשוב לעשות עקומות גדילה בשנתיים שלוש הראשונות. מאוד מאוד חשוב לקבל אנמנזה של תרופות, סטרואידים ברור לכל, אבל היום שכיח יותר ויותר, אתם רואים עלייה בעיני אקספוננציאלית, בעיקר במחלקה שלי, שמנקזת הרבה בתור איזה טריאז' פסיכיאטרי, המון שימוש בנובל אנטי-סייקוטיקס, שחלקם כגון רספרידל, סרקוול וכולי, גורמים להשמנה מאוד משמעותית. במי אנחנו, מי המסוכנים? המסוכנים זה אלה שאתה לא מטפל בהם ברפואה ראשונית, וכדאי שתעביר אותם לאנשים שמתעסקים בזה. ולמה? או שאתה מחפש פה איזה סיבה אורגנית, או שזה מישהו שהוא very high risk obesity, שכדאי לטפל בו בצורה יותר אינטנסיבית. אז קודם כל, כל early onset obesity בפני גיל שנתיים חשוב. פשוט עוד השמנה מונוגנית, עוד השמנה אורגנית, מכל מיני סיבות שאני תכף אזכיר. הילד השמן שיש לו דיסמורפיזם תמיד חשוב. עכשיו, יש סינדרומים שאנחנו יודעים שהולכים עם השמנה, כמו דאון או משהו כזה, אבל ילד שמן שהוא דיסמורפי, בעיקר עם סימנים של כמה תסמונות ידועות, להיזהר ממנו. אלה שיש להם איחור התפתחותי, השמנה עם איחור התפתחותי, תמיד לחפש את הסיבות המונוגניות. וזה סיבות, ולאלה יש בחלקם טיפול היום שהוא טיפול לא רע בכלל. אלה שיש להם היסטוריה משפחתית חזקה של סוכרת סוג 2, סוכרת סוג 2 מחלה גנטית חזקה מאוד. אם יש לך הורה אחד עם סוכרת סוג 2, 50% סיכוי שגם לך יהיה, אם יש לך שניים זה כבר מעל 80%. השילוב של השמנה עם גנטיקה מהסוג הזה הוא שילוב די הרסני. חשיפה לסוכרת הריונית, הרחם הוא המקום שעושה את האימפרינטינג, את התכנות הראשון של הגנטיקה שלנו, ויש עבודה מאוד יפה שאני שותף לה, שמראה שאתה לוקח ילדים שמנים, ואתה עושה אותם בצמדים, שמנים באותה מידה, שאחד נחשף ל-GDM ואחד לא, אתה ישר רואה תפקוד לבלבי ירוד ביותר, כבר בגיל הילדות, בידה שנחשפו. אנמנזה של פולידיפסיה, פוליאוריה, זה די ברור. הקנטוזיס נייגריקנס, האור המשחיר הזה באזור הכפלים והצוואר, הוא מאוד עדתי, יש כאלה שעושים את זה ויש כאלה שלא. עוד מה חשוב, בכל ילד שמן, לשאול על תבניות שינה, בעיקר נחרות, קימה בלילה, האם בגלל שהוא מתעורר, בגלל שהוא עושה אפנאות, אם הוא מתעורר, הוא קם להשתין, אם הוא מתעורר כשיכול וכו'. מה משך השינה? אתם תגלו שילדים שמנים משנים די מעט. האם יש מגבלות פיזיות? אתם תגלו שהרבה מהילדים, אם לא תשאלו אותם יזום, לא יגלו לכם שהם בכלל לא מסוגלים להשתתף בשיעורי התעמלות. ה-emotional distress, הוזכר פה שנדבר גם אחר כך על הפרעות אכילה וכו'. רק שתדעו שבהגדרה של ילדים שעונים לקריטריון ההשמנה, במרפאות השמנה, בין 40-60% מסתובבים לפחות עם הבחנה שנקרא לה פסיכיאטרית או פסיכולוגית אחת, ואני לא מדבר על ADHD. עם תבניות שתייה ושתן, כמובן, ה-eating patterns, אם קמים לאכול בלילה, אוכלים מול שולחן, אוכלים מול טלוויזיה וכולי. מאוד חשוב, ה-media exposure time, כמה... פעם זה היה מחשבת טלוויזיה, היום זה פלאפון מחשבת טלוויזיה, בעיקר פלאפון. המלצות האמריקאיות אומרות תמיד פחות משעתיים ביום, וזה מעורר גיחוך בקרב הקהל. וכמובן, האם עושים איזושהי פעילות גופנית, ואני לא מדבר על ספורט, אני מדבר על עלייה במדרגות וכו'. מערכה פסיכוסוציאלית, שאנחנו במרפאה רב תחומית, כמובן, יושבת איתי עוס שמחשבה פסיכותרפיה, ויושבת איתי דיאטנית, אני לא עושה הכל לבד. אבל מה שהם עושות זה בעיקר האם יש חברים והאם יש קשרים עם קבוצת הגיל בבית הספר, הרבה מהילדים האלה יושבים לבד בבית ואף אחד לא מדבר איתם.
האם בכלל משתתפים במשהו שהוא מחוץ לבית הספר, כמו צופים או איזה חוג? האם הם נחשפים לשיימינג ובולינג? מאוד באופנה היום לכתוב על זה ולחקור את זה, וזה מאוד מאוד נפוץ. בבנות אין בכלל נתונים מישראל. אני אף פעם לא שואל כי אני גבר, אבל אני מבקש תמיד מעובדת הסוציאלית שלי לנסות לגשש. יש עבודות אמריקאיות שמראות שבבנות שסובלות מהשמנה, בערך 20% נחשפו לאביוס קודם לכן. מארץ אין נתונים כאלה. הבירור המעבדתי הבסיסי ביותר שעושים ברמת הרפואה הראשונית, מדידת לחץ דם עם כל המגבלות, כמובן צריך להיות שרוול מתאים וכו', מדידת ליפידים ואנזימי כבד בכימיה, גם תפקודי כליה של המופיעים פה. אם יש לנו חשד קליני, מישהו מאוד שמן, אנמנזה של סכרת, סכרת הריונית וכו', לעשות המסת סוכר פורמלית. אני כבר אומר לכם, בקופת חולים המסת סוכר פורמלית זה בעצם אשפוז יום וזה יקר. אני נוהג לעשות במרפאה שלי המסת סוכר לא פורמלית. מה זה אומר? לך לקניון של רמב״ם, לך למקדונלדס, תשתה את המיץ תפוזים הגדול ותאכל המבורגר, תחזור עוד שעה אליי ואני אמדוד סוכר. כל מספר שעובר את ה-140 הוא לא תקין. בן אדם עם מאזן סוכר תקין לא יעבור את ה-140 בשום מצב. מבחינה אנדוקרינית, נחמד לחפש TSH, TSH לא מסביר השמנה אמיתית, וכל הילדים השמנים בדרך כלל יש TSH טיפה מוגבר, מסיבות שהן די פיזיולוגיות, זה לא מסביר כלום. כל הילדים במרפאה שלי נראים כאילו יש להם קושינג, כשלחפש קושינג אמיתי, צריך לעשות מה שנקרא קורטיזול בוקר וקורטיזול לילה, היום בקופה אפשר לעשות את זה ברוק, וזה הסקרין הכי רגיש בילדים. אם יש לנו אנמנזה שמנחרות מעבדת שינה רצויה, אם הלחץ דם נראה לנו חשוד, או שמפחדים מאיתנו, וזה white coat, הכי כדאי תמיד לעשות הולטר 24 שעות, לראות הסימן הראשון שאנחנו מחפשים זה loss of dipping, כשאין את הירידה הלילית, ואפילו לפעמים קרדיאק אקו, במידה ויש יתר לחץ דם. עכשיו, כל מה סיפרתי לכם עד עכשיו, אני מאוד מאוד ממליץ, זה מאמר שאתם יכולים להיכנס אליו חופשי באינטרנט, זה הכותרת שלו, אתם יכולים להיכנס דרך PubMed, Obesity Facts זה העיתון של האגודה האירופאית להשמנה, שאני בזמנו כיהנתי כראש צוות ההיגוי להשמנת הילדים שבה. זה היה כבר לפני יותר מ-10 שנים, מה שמעיד בין כמה אני. אבל אנחנו עשינו מאמר מתמצת, Evaluation of the Overweight Obese Child, Practical Tips for the Primary Care Healthcare Provider, אז מעבר ללקרוא את זה, ולא לכולם מזמן למאמרים, יש צ'קליסט שמצטרף למאמר. והצ'קליסט הזה מזכיר את כל הנקודות האנמנזה שאני הזכרתי בהתחלה, את הדגשים של הבדיקה הפיזיקלית שאני הזכרתי, מה לעשות בנוטרישן אססמנט, אני לא הזכרתי את זה, על בעיקר, האם יש מיל סקדג'ואל, האם אוכלים במטבח ולא מול הטלוויזיה, הימנעות משתייה מתוקה, זה הדבר הכי הכי חזק שאני יכולים לתת כהמלצה תזונתית, לקדם המאכלים יותר בריאים, כמובן, ולהימנע מפחמימות פשוטות. מבחינת הפיזיקל אקטיביטי, א', להעריך אותו, ב', לתמוך בהליכה לבית הספר, להשתתף אפילו באיזושהי פעילות ברמה נמוכה, להוריד את זמן המסך למתחת לשעתיים ביום, להציע פעילויות וכו'. והכי חשוב, זה כתוב פה למטה, קודם כל, realistic goals and expectations. יש הרבה בנות, מרפאת השמנה היא בדרך כלל שני שליש בנות, שבאות בציפייה שהם יצאו ממני עם איזה כדור שהם יתעוררו בבוקר גל גדות. אז התשובה היא לא. צריך לתת לאנשים גם שיש להם מענות טובה לכל ההמלצות שלכם כמטפלים, מה הציפיות הריאליות. הציפיות הריאליות בגיל יותר צעיר זה פשוט לשמור על המשקל ולהפסיק לעלות, זה הישג מאוד יפה. בגיל יותר מבוגר, ירידה של קילו, קילו וחצי בחודש זה מאוד מאוד יפה. הדגשה של ההורים כרול מודלס, תמיד אני אומר להורים, אם אתה אוכל אפה, הילד שלך לא יאכל חסה, כן, הם צריכים לתת את הדוגמה האישית. הדגשה שמדובר פה בריצת מרתון ולא באיזה ספרינט, זה משהו שימשך זמן ארוך בעצם בכל החיים, וכמובן לתת פידבקים חיוביים. זה צ'קליסט כזה למי שלא רוצה לקרוא את המאמר, רק לדעת הדברים החשובים. עכשיו אני אשאל את השאלה, איך אני מגדיר תגובה טובה או תגובה חיובית לטיפול בהשמנה. האם זה שהילד מרוצה, האם זה שאני יודע למדוד משהו שקרה וכו'. אז רק תזכור את קודם כל, פה נכנסים כבר להגדרות המספריות, אז מישהו שהוא overweight, BMI שלו מעל אחוזון 85 לגיל ומין, obesity זה מעל אחוזון 95, ויש שם קלסיפיקציות של obesity, obesity הפשוט הוא מעל אחוזון 95 עד 120% מהמספר הזה, אם זה מעל 120%
עד 140%, או לחליפין ב-MI מעל 35 זה כבר קלאס 2, ואם זה מעל 140% או מעל 40 זה כבר קלאס 3, זה בדיוק העתקה מהמבוגרים, זה הפיזור הגאוסי, אני לא יודע אם אתם רואים את העכבר שלי, אבל זה הפיזור הגאוסי של BMI, פה אתם רואים את אחוזון 95, ויש פה עוד זנב ארוך. עכשיו נשאל את השאלה, כיוון שאנחנו מסתכלים על BMI, וה-BMI, עקומת הגדילה היא נראית כמו J, אז אנחנו לא יכולים בעצם להעריך על פני זמן, אם היית BMI 20, עכשיו אתה 21, יכול להיות שבעצם רזית, גם גדלת. אז מה שמסתכלים זה על סטיית התקן, סטיית התקן מציינת בעצם כמה אתה סוטה מאחוזון 50, בסטיות התקן, האפס הזה פה באמצע, זה אחוזון 50, שתי סטיות תקן זה כבר השמנה, שלוש סטיות תקן זה כבר השמנה מורבידית. ואנחנו בעצם מתייחסים לסטיות התקן, עכשיו זה לא מופיע לנו בעקומה, כל אחד יש מיליון אפליקציות לפלאפון, שעושות לכם את ה-BMI SDS על סמך העקומה האמריקאית, או על סמך ה-WHO, ואני אמליץ לכל אחד שיהיה לו, כשאתם מטפלים בילד שמן שעדיין בשלבי גדילה, בלי זה לא תדעו מה קרה. עכשיו, מה המשמעות של הצלחה? בלי שאני אדבר על פרקי הזמן. אז הצלחה, כדי, במבוגרים אנחנו יודעים, שירידה של 5% במשקל, במבוגר, מעלימה את מרבית התחלואה שנלוות להשמנה. כמו למשל, לחץ דם, טרום סוכרת וכו'. בילדים המספר של ה-5% הזה יותר בעייתי, כי הילד גדל, אנחנו היום יודעים, מסמך כמה מאמרים שבדקו את זה, ש-0.20, זאת אומרת, חמישית סטיית התקן, זה משהו בעל משמעות קנינית ברמה המטבולית. לא ברמת ההרגשה של המטופל, לא ברמת ההרגשה של ההורים שלו, אבל ברמה הרפואית פרופר. 0.2 זה נורא יפה, ובין 0.2 ל-0.25 זה כבר יפה מאוד. זה ירידה יפה מאוד. עכשיו, חשוב מאוד להדגיש את מה שכתוב פה למטה, ש-No gain in excess weight, גם הוא important benefit. בילד בשלבי גדילה, הילדים, נתחיל מזה שבשלבי גדילה, הרי הגובה שלהם עולה, אם אתה משאיר אותו באותו משקל, ברור שהוא מרזה, באופן יחסי. והילדים שכבר סיימו לגדול, בעיקר שאתה נמצא באזורים של ה-BMI, של האחוזון 130, 140, בני נוער כאלה מסוגלים לעלות 2-3 קילו בחודש בלי להרגיש את זה בכלל. עצם העובדה שהצלחת לעצור אותם, זה כבר הישג יפה. עכשיו, מה עושים? יש מיליון ואחד פתרונות להשמנה, יש dietary interventions, אם תשאלו אותי מה הדיאטה המומלצת לילדים שמנים, יש בערך 10 תשובות לזה, אבל אני אתן לכם את הטיפים שלי. Physical activity and sedentary time, ברור שצריך להוריד את הזמן הסדנטרי ולהעלות את זמן הפעילות הגופנית. עכשיו, שאלה שהיא שאלה רטורית, ואני לא אחכה לתשובות מכם, האם מרזים מפעילות גופנית? התשובה היא חד משמעית לא. אף אחד לא הרזה עוד גרם מפעילות גופנית סטנדרטית. מצד שני, זה נורא חשוב. ולמה? כי זה משנה את הרכב הגוף. יש כאלה שיגידו בעצם מה זה הגדרה של השמנה. השמנה זה אחוזי שומן, זה לא קילוגרמים. לכן ברגע שאתה מצליח קצת לעלות מסת שריר ולהוריד אחוז שומן, בעצם רזית. וזה חשוב, וזה גם חשוב מבחינה מטבולית. Behavioral counseling זה נורא נחמד, האם אתה עושה behavioral counseling להורים, אתה עושה אותם לילד, אתה עושה אותם לשניהם, שאלה יפה, האם זה לכל המשפחה או רק לילד, יש כל מיני אסכולות לכל מיני כיוונים. עכשיו, עד לפני כמה שנים זה הכל היה ברמת הדיבורים והוויכוחים, כל אחד עשה את זה אחרת. עכשיו, מה אנחנו יודעים היום לעשות? שנדע מה בעצם הכלים שיש לי, ומה ההישגים שלהם, ופה אתם רואים במעקב, יש לי פחות או יותר 12 שנה. אז קודם כל, פה זה נקודת האפס, אתם רואים פה אצל בנים 140 קילו, אצל בנות 120 קילו. הנתונים האלה דרך אגב הם של מבוגרים, אבל אפשר ללמוד מהם גם לילדים. אם אתה עושה no treatment, אתה עוזב את המטופל שלך לנפשו, הוא ממשיך לעלות פה כזה לאט לאט, זה די ברור. אם אתה עושה standard behavioral treatment, אומר לו שמה, תאכל קצת יותר טוב, תתעמד קצת יותר, תעלה במדרגות, וכיוצא בהלעלו, כולם בהתחלה מתלהבים, יורדים קצת, אחרי זה עולים חזרה, ויש להם תמיד אוברשוט. הם עולים יותר למה שהם היו קודם. כשאתה נותן מה שנקרא standard pharmacotherapy, שזה אצלנו, בימינו, אני לא רוצה להזכיר את האורליסטאט, שהיה בזמנו, ואנשים נתנו מטפורמין שאין לו שום אפקט, והיו כמה תרופות קצת יותר אפקטיביות, שחלקם עדיין בשימוש, תרופות פומיות, אתם רואים פה ירידה נחמדה, שכמעט 10% אפשר להגיע גם עם תרופות, גם בימינו, לא כולן מותרות עדיין בילדים, תרופות פומיות, ברגע שאתה מפסיק, אתה הולך חזרה, כנראה עם אוברשוט נוסף. כשאתה עושה meal replacement ו-behavioral modification, זה התערבויות בנוסח חלי ממן,
או שומרי משקל, מיל ריפלייסמנט, תפריטים, במאמר מוסגר בילדים אין דברים כאלה, אבל במבוגרים יש כל מיני דברים מהסוג הזה, ביובר המפיקיישן, ירידה יפה, עלייה בחזרה, יש רצידיביזם מאוד חזק. ה-GLP-1 רצפטור אגוניסט, שלנו בילדים יש את הסקסנדה, במבוגרים יש דברים נוספים, נותנים ירידה של בין 10-15 האפקטיביים יותר ביניהם, כמובן עד רגע שאנחנו מטפלים. ברגע שמפסיקים טיפול, מתחילים לזחול כלפי מעלה. הקומבינשן פרמקותרופי, נקרא הראשון שפורסם בנוינגדן לפני כחודשיים, טריזפטייד, זה GLP-1 רצפטור אגוניסט ביחד עם GIP רצפטור אגוניסט, נותן מעל 20% ירידה ב-BMI, וגם הוא כמובן, זאת אומרת, עוד אף אחד לא יודע, אבל זה די ברור שיעלו חזרה ברגע שיפסיקו. ופה בקו שחור אתם רואים את הניתוח הבריאטרי, הקו הזה הוא הרבה יותר אופטימי מהמציאות, זה נכון שהם יורדים בערך 30% מה-BMI שלהם או בבודי ווייט, אבל בערך 50% מהם בפרקי הזמן האלה כבר יחזרו למשקל המקורי, בילדים כנראה שיותר. אז זה ככה הפרופורציה של כל האופציות שיש לנו ביד כשבא ילד שמן. טוב, נסתכל על לייפסטייל מודיפיקיישן, יש אין סוף מרכזי השמנה אמריקאים ואירופאים, מרכזים שלישוניים, מה שאתם לא רוצים, יש כאלה שעובדים על האימהות לחוד ועל האבות לחוד והילדים לחוד, ויש כאלה שעושים ביחד, יש כאלה שעושים פעם בחודש, יש כאלה שעושים פעם בשבוע, 100 ביקורים, 12 ביקורים, 3 ביקורים, איך שאתם לא מסובבים את זה, מה שאתם מגלים, שברגע שההתערבות נגמרת, כן, איך שלא עשית אותה, בפולו-אפ של 4-6 חודשים, אתם רואים פה למטה את ה-Change in BMI 100%-95. אז אלה שהם אפקטיביים ירדו 2-3% 100%-95, אחרי 4-6 חודשים, זה כבר 7-9 חודשים, ברגע שעברה שנה, אתה חזרת לאפס, לאותו אחוזון שבו התחלת את ההתערבות שלך. זאת אומרת, יש רצידיביזם מוחלט בהתערבות שמרנית, כמו בהתערבות תרופתית, וזו הסיבה שצריך להדגיש שמדובר פה במשהו שהוא לא, לכל החיים, הוא לא רק לזמן ההתערבות. איך שלא צובב את זה? אם אתה לא ממשיך במה שעשית, אתה תחזור למשקל הקודם בדרך כלל קצת יותר. טוב, יש פה איזה גיידליין, ומה אנחנו עושים, זה מסכם קצת את מה שאמרתי עד עכשיו. מגלים מישהו שסובל מ-overweight, עושים לו אנמנזה ובדיקה, זה טוב. קודם כל, האם יש לנו משהו שמחשיד אותנו לאיזה משהו אורגני או משהו מונוגני? אם יש הפרעה בגדילה, הערכה אנדוקרינית. אם יש פה כל מיני הפרעות התפתחות והייפרפייג'ה, אתם חושבים משהו מונוגני, קצת דיסמורפיזם, לעשות הערכה גנטית. אם יש איזו פגיעה CNS, ילד שפגש איזה נוירוכירורג בטעות, או חבלת ראש, או משהו כזה, לחשוד בהשמנה היפותלמית, וצריך לעשות לזה בירור. אלה שמשתמשים בתרופות אנטי-סייקוטיות, כדאי להחליף להם את התרופה. בסוף נשארנו עם אלה שיצאו נורמליים. אלה שנורמליים, אתה צריך לחפש להם את התחלואה הנלווית. אם אתה מוצא תחלואה נלווית, כאן צריך לטפל בה. אם יש סכרת, מטפלים בסכרת, אם יש לחץ דם, מטפלים בלחץ דם. אסור לחכות שהמשקל ירד. אלה שאין להם שום דבר, אתה מתחיל עם איזה לייפסטייל, מנסה לעשות קצת weight loss ולייצב, אם אתה ממשיך עם weight gain, continued weight gain במקומות שיש כבר הסתבכות, אתה יכול להתחיל לחשוב על טיפול תרופתי, או אפילו טיפול כירורגי. עכשיו אנחנו מגיעים לטיפול, אני לא חסיד גדול של בריאטריה ששמורה למקרים קיצוניים, אני לא הולך לדבר עליה היום, סוף סוף אחרי הרבה שנות דיבורים וראיתם ומאמצים די פיוטיליים, אני עשיתי קריירה מאוד מאוד יפה, עד ילדים שמנים בעיקר על המחקר של המחלות שלהם, לא בהצלחות טיפוליות, כי בעצם השיטות השמרניות לא היו יעילות. המהפך הגדול קרה עם קלאס חדש של תרופות שהם אינקרטינס או GLP-1 אנלוגס, שהיום הן אפקטיביות, הן תמיד מתחילות אצל המבוגרים, ואנחנו מקבלים אותן בפאזה אחת אחרי. למי שלא יודע, GLP-1 הוא הורמון שמופרש מרירית המעי הדק, ברגע שאנחנו אוכלים משהו, יש שחרור של גאט הורמונס ממערכת העיכול. אחד מהם נקרא GLP-1, והשני נקרא GIP. למה הם נקראים אינקרטינים? כי שניהם עובדים על הלבלב ומעלים הפרשת אינסולין ומדכאים גלוקגון. זה חשוב. עכשיו, מה שצריך לדעת, שמעכב אותם אנזים שנקרא, מפרק אותם, אנזים שנקרא DPP-4, והתי חצי שלהם הוא בערך 2 דקות. זאת אומרת, הם לא חיים הרבה במערכת, והם עוברים מהר מאוד אינאקטיבציה. עכשיו, מה אותו GLP-1 עושה? חוץ מאשר העבודה שלו על הלבלב, קודם כל הוא מגיע למוח. במוח הוא מוריד את התיאבון, יש לו גם הפרעות של נאורופרוטקשן, והוא מעלה סובה. מה הוא עושה בכבד? מאוד מאוד חשוב, הוא בעצם מוריד הפטי גלוקוס פרודקשן, ומעלה גלוקוס אפטייק,
ובעצם כך הוא תרופה אנטי-דיאבטית בעצם. ובלב יש לו גם אלמנטים של קרדיו פרוטקשן וגם מוריד לחץ דם, סך הכל משהו שעושה מדהים על דברים חיוביים והוא לטובתנו. עכשיו מה כאמור האפקטים המטאבוליים שלו? הוא מעלה שובע ומלאות, הוא מעיט את התרוקנות הקיבה, הוא מוריד את הפרוספקטיב פוד קונסמפשן, ציפייה לארוחה הבאה, ובאופן כללי הוא מוריד את האנרג'י אינטייק שלנו. אמרנו, מעלה הפרשת אינסולין זה טוב לנו, ובקיבה הוא בעיקר מעט את ההתרוקנות שלה, הוא נותן תחושת מלאות די קשה, כשאתה לוקח אותו במינון פרמקולוגי. וכמו שאמרתי, התיר חצי של ליראגלוטייד הוא בערך שתי דקות בערך, ולכן צריך לבנות לו אנלוג, כמו שעושים באינסולין, אם אתה מוסיף שם איזה, מחליף איזה חומצת אמינו אחת, ומוסיף פה איזה שיער, ואז פתאום מקבל תיר חצי ארוך, וככה נוצרה התרופה שנקראת ליראגלוטייד, שהיא ב-97% הומולוגית ל-human GLP-1, אבל מה, היא נספגת נורא לאט מהתת אור, אז פי חצי של 13 שעות, מה שאומר שאפשר לקחת אותה פעם ביום. זה סקסנדה. אנחנו יודעים פה את הקשר בין DPP-4, אתם יודעים, אני אדדג על זה. עכשיו, מה האינדיקציות שהן היום מותרות בישראל לתת למישהו סקסנדה? אז קודם כל, כחלק מ-Healthy Nutrition and Increased Physical Activity for Weight Management. אני אדגיש את זה כמה פעמים, אני רוצה להגיד את זה עכשיו. השיטה שאני עובד בה עם התרופות האלה, קודם כל מישהו בא למרפאה, הוא מקבל כמה המלצות תזונתיות ושינוי אורחות חיים. ואומר, אנחנו אף פעם לא נותנים תפריט, זה אומר בעיקר להוריד שתייה מתוקה, לנסות קצת להימנע מחטיפים, לעשות בחירות קצת יותר מוצלחות באוכל. המשמעות של הפעילות, קצת לנסות להעלות מי שיכול. אני מזמין אותם אחרי 3 חודשים. שהם נמדדים לא בהצלחה שלהם לרדת במשקל, כי רוב הסיכויים שזה לא יקרה. הם נמדדים בזה שהם והמשפחה מספרים שהם עשו שינויים, ויש לי נטייה להאמין בדרך כלל. מישהו שעשה שינויים, כלומר יש הירתמות למשימה, זה הזמן לתת לו את הבוסט הפרמקולוגי. זאת אומרת, זה חלק, וגם מניסיון, אם אתה נותן את זה למישהו שלא משתף פעולה, זה כמו כוסות רוח רחבה על הזמן והכסף, וזה זריקה וזה מיותר, וזה יקר. אז קודם כל, מה האינדיקציות? BMI שמתאים למעל 30, שזה בעצם מעל אחוז 95 לצורך ענייננו, ולפחות משקל 60 קילו, מעל גיל 12, ועושים הערכה מחדש. אם לא יבדו 4% מה-BMI שלהם, אחרי 12 שבועות, כלומר 3 חודשים, על המינון המקסימלי, אין טעם להמשיך. צריך כל פעם להעריך את זה מחדש. עכשיו, מאיפה הנתונים שזה באים? כמובן, New England Journal of Medicine אוהב לפרסם את המחקרים האלה, המאמר פורץ הדרך שבעקבותיו ניתן אישור ה-FDA, הוא ה-Randomized Controlled Trial of Liraglutide for Adolescents with Obesity. אני אציג לכם בקצרה את תוצאותיו, כדי לשכנע אתכם אם זה טוב או לא. מאמר מאוד אלגנטי, שימו לב, עושים להם סקרינינג. אחרי הסקרינינג עושים להם מה שנקרא running, כי האסקלציה של המנה מעלים אותה כל שבוע ב-0.6 מיליגרם, מתוך הנחה שאין תופעות לוואי. אז יש לך בעצם פה 4 מדרגות, עד שאתה מגיע למינון המלא. אז הדוז אסקליישן נעשה פה ברנין, ואתה בעצם מתחיל לספור את המחקר רק כשאתה מגיע המינון המלא הטיפולי של 3 מיליגרם. יש פה זרוע של 3 מיליגרם ליום, ויש פה זרוע של פלצבו, שבאמת זריק הסלין כל יום. עשו להם את זה משבוע 4 עד שבוע 56, כלומר קרוב לשנה, ובסוף התקופה הפסיקו להם טיפול, והמשיכו לעקוב אחריהם עוד כ-30 שבועות. מה שצריך לציין, ואני מדגיש עוד פעם, החץ הכחול הזה, כולם ימלצות תזונתיות טובות ופיזיקל אקטיביטי. מי נכלל? ה-inclusion criteria, גיל 12 עד 18, BMI שמתאים למה שמעל 30 או מעל אחוז 95, כאלה שלא עשו דיאטה ולא ירדו במשקל לאחרונה, כי זה מקשה על ירידה נוספת, וכאלה שלא הגיבו ללייפסטייל, שזה בעצם כולם. מי לא נכלל? אלה שהם עדיין פרפוברטליים, משקל פחות מ-60 קילו, שהשמנה שלהם היא מסיבה אורגנית או משנית, שימוש בתרופות שעלול להשפיע על המשקל, בעיקר מדובר פה בסטרואידים ותרופות פסיכיאטריות, ו-history of major depressive disorder בשנתיים האחרונות. תשאלו מאיפה הגיע פה major depressive disorder, תזכרו את השאלה, אני אענה עליה אחר כך. מה ה-outcome? תזכרו שלכל מחקר כזה, שעושים מחקר קליני רנדומלי, יש outcome אחד, שעל פיו תכננו את המחקר, על פיו בנו את המדגם, וככה אנחנו עושים את זה. כל ה-outcomeים האחרים הם משניים ולא הוכחו. אפשר להראות אותם, אפשר להתבשם בהם, אבל הם לא הוכחה. אז ה-outcome זה השינוי בסטיית התקן, ותזכרו, אנחנו רוצים 0.2, 0.25 עוד יותר טוב.
אני ישר מביא אתכם לסוף. זאת קבוצת הפלסבו פה למעלה באדום, זאת קבוצת הדירגלוטייד פה למטה בכחול, וקבוצת הדירגלוטייד בשבוע 56, שנה טובה, חוגגים פה עם ירידה של 0.25, סטיית תקן, קראו את הספר היטב. כצפוי, אלה שקיבלו פלצבו, בעצם נשארו מבחינת ה-BMI-SDS שלהם באותו מקום. זאת לא הפתעה. וזה הבדל שהוא כמובן סיגניפיקנטי סטטיסטית. אני חושב שהגרף הזה מדבר בעד עצמו. מה שחשוב, שימו לב, פה הופסק הטיפול, שבוע 56, והופסק גם, תמיד במחקרים האלה יש מלא ביקורות וטלפונים, ולשאול מה שלומך, והאם אתה עדיין לא הפסקת להסתכל בפלאפון, והאם אתה אוכל את הסלט וכולי, פה זה נפסק. שבוע 56, שימו לב, עד שבטיפול השמרני עלו פה מינוס 0.02 ל-0.07, כלומר עלו ב-0.1 סטיית תקן כמעט, והחברה האלה שהיו במינוס 0.25, הם עכשיו מינוס 0.06. כלומר, 0.2 של סטיית תקן כבר חזר, פחות או יותר. המחלה היא מחלה רצידיביסטית והיא לייפטיים. חשוב להדגיש את זה. אין שום טעם בשימוש בתרופה הזו ללא הקפדה תזונתית סבירה. לא צריך להיות בדיאטה אדוקה, או לפחות לא לעשות שטויות. כשאנחנו מסתכלים כמה איבדו לפחות 5% מה-BMI שלהם, אז בוא נגיד שאם היית בזרוע ההתערבות, כלומר קיבלת סקסנדה, 43% איבדו לפחות 5% לעומת 18% בפלצבו, ואם אנחנו רוצים 10% ב-BMI, שזה כבר ממש יפה, רבע מהמשתתפים בהתערבות לעומת רק 8%. זאת אומרת, זה תמיד פרופורציה שונה, דירגלוטייד, אין ספק שדירגלוטייד עובד. עכשיו אנחנו מסתכלים קצת על ה-adverse events, תמיד נורא נורא מפחיד אותך, שיש ילדים שמנים מהסוג הזה, כפי שאמרתי, כמות ההפרעות הפסיכיאטריות המייג'ור בקהל הזה היא עצומה. ותמיד מפחיד אותך שתסתבך עם כל מיני דברים בלתי צפויים. אז קודם כל, כמעט 90% ממשתמשי דירגלוטייד חוו תופעות לוואי כלשהם, אבל 85% מהפלצבו גם. זאת אומרת, הילדים השמנים יש להם מלא תופעות לוואי בלי קשר. עיקר התופעות שבשימוש ב-GLP-1 רצפטור אנלוגס, כולם הם תופעות GI, זה בעיקר בחילה קשה, קאות ולפעמים שלשולים, אני תכף אחזור לזה. Serious Adverse Events היו יותר כאלה בפלצבו מה שבהתערבות. תמיד אתה פוחד שזה שינסה להתאבד לא יהיה בזרוע ההתערבות שלך, מה לעשות שדווקא פה זה כן קרה. 9.6% מאלה שהשתמשו בדירגלוטייד הפסיקו במהלך המחקר את השימוש, בערך 10%. שימו לב, פה אנחנו מסתכלים, הריבועים האדומים או הריבוע זה הפלצבו, הלירגלוטייד זה הכחולים, ואתם מסתכלים פה באיזה אחוז מהמשתתפים היה מה, שימו לב שבחילה היא בעיקר במי שיש לו לירגלוטייד, הקאה היא בעיקר בלירגלוטייד, מבדל משמעותי, הדייק, פרנגיטיס, שלשול, גסטרואנטריטיס, אינפלואנזה, פירקסיה, כל מה שאתם לא רוצים, אותו דבר בשתי הזרועות, אותו דבר בנים ובנות פה. עכשיו, מה נורא נורא חשוב, שצריך לדעת להשתמש בתרופה. הסימנים האלה של ה-GI, שזה הקאות והשלשולים, הם תמיד בשבועות הראשונים. לכן, אסקלציה של המנה, כשאתם משתמשים בזה במרפאה, זה נכון שכתוב כל שבוע תעלה ב-0.6, אבל עוד כשיש תופעות לוואי, אופציה ראשונה היא לרדת במנה, אופציה שנייה להישאר באותה מנה, עד שהתופעות לוואי חולפות. זאת אומרת, באותו מינון הכוונה. הגעת ל-0.6, עבר בשלום. עשית 1-2, פתאום אתה מקיא, או שתרד חזרה, או שתישאר ב-1-2, איזה שבוע, שבועיים, שלושה, ארבעה, עד שתתרגל, ואז תעלה. שימו לב שככל שאתה מתרחק בזה, התופעות לוואי האלה נעלמות. לכן, הוראות היצרן הן פעם בשבוע, אבל החיים מלמדים שאפשר לעשות את זה בקצב אחר. יש גם כאלה שנתקעים במינון 2-4 או 1-8, ומסתדרים שם לא רע. Neuropsychiatric safety, זה התמיד הכי מפחיד את כולם. Adverse events related to psychiatric orders, 10% בדירגלוטייד, 14% בפלצב. מה לעשות שדווקא האחד שהתאבד היה עם הדירגלוטייד, והיה לו היסטוריה של ADD. כלומר לך, היסטוריה של ADD זה כנראה מישהו לא קיבל שם אנמנזה פסיכולוגית או פסיכוסוציאלית כמו שצריך. להגיד שהתרופה גרמה לזה, שטות. אנחנו יודעים שבכל המאמרים של הבריאטריה, תמיד כל אחד מטיל מטבע איפה יהיה הניסיון האובדני, בקבוצת הביקורת או בקבוצת הניתוח, וזה בדרך כלל לפי מטבע קורה. אני לא מאמין שההתערבות הטיפולית היא זאת שגורמת להתאבדות. שני, דרך אגב, שני משתתפים,
who attempted suicide during the 26-year follow-up had a recent diagnosis of depression. ההבחנה בעצם הגיעה בתקופת הפולו-אפ, הם ניסו להתאבד אחרי שהם עלו חזרה במשקל, או שהם היו בזרוע הביקורת, קשה לדעת, אבל ההבחנה פתאום נולדה באמצע המחקר. גם החוקרים וגם, אני חושב שאתם קוראים ורואים את המספרים, זה לא נראה לי קשור להתערבות. פשוט קהל לא סימפטי. עכשיו, כשעושים mental health questionnaire, שזה הכלי של האנשים שאינם פסיכיאטרים, עד אורך כל השבועות רואים אין clinical relevant difference between treatment groups. אז מה המסקנות שלנו מפה? שדירגלוטייד במינון המלא ביחד עם לייפסטייל תרפי, הוא גורם לירידת BMI שיש לה משמעות קלינית מאוד חשובה. להגיד לכם שירידה של סטיית תקן אחת, שזה בערך, בוא נגיד, במקרה הכי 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 אופטימי, 8% של BMI, בוא נגיד את זה ל-10%, תחשבו שיש לכם מישהו עם BMI 40, עשיתם אותו 36. זה נקרא הצלחה כבירה. אין ספק שמבחינה רפואית זה הצלחה באמת כבירה, כי הרבה מהתחלואה תרד. האם הפציינט שלכם מרוצה עם ה-36 הזה? מסופקני. יש עדיין מקום לשיפורים. כמובן שהשיפור ב-BMI היה יותר טוב מרגלוטייד, לא היו safety signals, וכמובן שיש יותר תופעות GI כשאתה מקבל GLP-1, אבל אם אתה מנטר את זה ועושה טיטרציה נכונה, זה לא אמור לקרות. אז קודם כל, תודה רבה על ההקשבה עד פה. ובכוונה עשיתי את ההרצאה הזאת קצרה, כי אני חושב שיהיה לנו הרבה יותר נוח בנקודה הזאת לפתוח את השאלות. יש הרבה מאוד שאלות פתוחות, ויש לי כאן עוד שקופיות לשאלות כאלה שאני מצפה שחלקכם ישאל. ולכן זה בדיוק הזמן לעשות שאלות. מוזמנים גם לפתוח מצלמות וגם אם יש שאלות. אני רוצה לשאול כמה זמן יש פולו-אפ, זאת אומרת, האם יש מבוגרים שכבר לוקחים שנים את הליראגלוטייד או ה-GLP-1 האחרים, ויש איזשהם תופעות לוואי ארוכות טווח או משהו שקורה לאורך זמן? כשאנחנו מסבירים למטופלים, מעבר לתופעות ה-GI האקוטיות, ידוע שזה מעלה את השכיחות של אבנים בכיס מרה, שזו מחלה מאוד שכיחה בקרב הקהל הזה בלי קשר. הממאירויות, פעם דיברו על ממאירות לבלב, אין דאטה כזה. מעבר לכך, יש היום הרבה מאוד אנשים שמקבלים את זה בהתוויית הסכרת די הרבה שנים, והתרופות הן בסך הכל מאוד בטוחות. מעבר לעובדה שכמובן הן ניתנות בהזרקה, זה לא נעים. לא כל אחד אוהב את זה. אבל כבר יש לנו את הטיפול האוראלי, אמנם לא בילדים, אבל מן הסתם ייכנס בהמשך. כן, אבל הוא כנראה not as good as, כמו שאומרים. לא רק שהוא גם לא רע. כמה מטופלים היה לך? סליחה? כמה מטופלים היה לך? על ליראגלוטייד? לנו יש היום במרפאה, להערכתי, בין 50 ל-60 אקטיביים. ומה השיעור ההצלחה? חצי מהם הופסקו אחרי 4 חודשים, ואלה שממשיכים מגיעים ל-8 אפילו 10% BMI, לא יותר מזה. אוקיי. ואתם ממליצים להם להמשיך את הטיפול התרופתי, מן הסתם. אנחנו מורידים, מה שאני עושה, עוד פעם, זה לא כתוב בשום ספר, אין פה איזה קוקבוק, איך עושים את זה נכון, אני מנסה להוריד להם קצת את המינונים, לראות אם הם לא יעלו חזרה. ברגע שהם הולכים לעלות, אני משאיר אותם במינון הזה. יש לי שאלה באופן כללי. הרי הטיפול, כמו שאתה הראית בהרצאה, כל הטיפולים, זה חבל על הזמן, נגיד ככה. זאת אומרת, יש אחוזי הצלחה בסך הכל לכל העניין הזה, אם אנחנו הולכים לטווח ארוך, גם התרופות וגם הזה, ברגע שמפסיקים או אם לא מתחילים, השמנה היום זה באמת מגפה כזאת שהיא בעיקר סביבתית, וכל התשומת לב המוגברת לזה, וכל האנמנזות וההיסטוריות והבדיקות והכל, ובסופו של דבר, כאילו יש לך מה להציע, אבל לא באמת, כי אנחנו כולנו יודעים שזה לא עובד. ומצד שני, אני נכחתי לאורך השנים בכמה מקרים מאוד מאוד מטרידים ומדאיגים, של הגעה לאנורקסיה, ואנורקסיה קשה, מהלחץ, מהכיוונים באמת של, או של בית הספר, של האחות, של הרופאים, של כל מיני, מישהו אמר משהו, וזה נפל לא טוב, וזה נגמר באנורקסיה מאוד קשה. אז
איך הניסיון שלך בעניין הזה של המוזניים בין להגיד, לעודד, להגיד כמה זה מחלה וכמה זה משמעותי וכמה זה חשוב, ולדעת שבעצם אין לך הרבה מה לעשות, לעומת הסכנה של אנורקסיה? אני חושב שהסכנה הזאת היא מאוד מאוד over-inflated, כי את צריכה לדעת על איזה קהל את מתעסקת. המקרים שאת מתארת, גם אני התקלתי בכאלה, זה בדרך כלל קורה בבנות שהם בכל מיני, או בנים, שהם בכל מיני ספורטים כאלה, או בחוגי ריקוד, שעלו איזה כמה קילו ואיזה מאמן, או איזה מישהו אמר להם איזה מידה, במרפאות השמנה, כן, ואני מטפל בכאלה, זה קצה הדרך, כן, לא איזה מישהו שיש לו איזה 2 קילו עודפים, אני מטפל לחבר'ה שכשלהיכנס עליי למרפאה צריך משקל תלת ספרתי. מעולם לא נתקלתי במישהו מאלה שהגיע להפרעת אכילה בכיוון השני, מעולם לא, ואני עושה את זה הרבה שנים, כי הם לא יכולים להגיע. ולמה הם לא יכולים להגיע? מהסיבה הפשוטה, למה המחלה הזאת היא כל כך רצידיביסטית וכו'. יש על זה היום דאטה די יפה בחיות וחלקי בבני אדם. המרכזי סובה שלנו מצטלקים, יש בהם מה שנקרא גליוזיס. ככל שאתה חשוף יותר זמן להשמנה, היא תישאר שם. המוח שלך יישאר מוח שמן גם אם תרזה. לכן גם אם אתה תרד לכל מיני 800 קלוריות ביום, אתם רואים, יש מאמרים נורא יפים על ה-biggest loser, לרדת בגדול, כאלה שיורדים שם איזה 60 קילו, כל המטאבוליזם שלהם מכוון, עד הרגע שהם יחזירו את הכל, הם נמצאים בהרעבה. לכן, מצד אחד, כולנו צריכים להיות רופאים אמפתיים, לדבר על אנשים בכבוד, לא לדבר בצורה עם סטיגמטיזציה וכולי, בטח לילדים בגיל מאוד מאוד רגיש. זה די ברור לרופאי הילדים שנמצאים פה, מה צורת הדיבור. בדרך כלל הדיבור היותר מפחיד הוא מההורים, לא מהצוות הרפואי. אבל אני חושב שהפחד הזה של לייצר, אני מתייחס על החולים שלי כאל חולים. האינטרס שלי, ואני מסביר להם את זה, לעזור להם לרד במשקל, הוא כדי לעשות אותם בריאים, לא כדי לעשות אותם יפים או אתלטיים. זה אינטרס משני. אני מתייחס לזה כאל מחלה לכל דבר, וזו גישה שהם מקבלים אותה. אני לא בא לעזור להם לרד במשקל, כי בא להם לרד במשקל. לא בשביל זה אני נמצא פה. אני חושבת שבאמת אנחנו מדברים על קהלים שונים. אני כרופאה בקהילה, האחוזים של אלה שיהיו במרפאת השמנה הם באמת הקטנים לעומת האחוזים המאוד מאוד מאוד גדולים של אלה שעונים להגדרה של השמנה. כלומר, מעל האחוזון 95 ב-BMI יש הרבה מאוד, אבל השאלה של כמה מעל אחוזון 95, ואני חושבת שאלה שמגיעים למרפאת השמנה הם בזנב של עקומת גאוס, ויכול להיות שבגלל זה, אבל באמת היום התשומת לב והעידוד שלנו כרופאים בקהילה להתעסק עם כל הנושא הזה, היא בעיניי מוגזמת לכיוון השני. זאת אומרת שבאמת מתחילים עם נורא נורא להקפיד ונורא לדבר על זה וכן הלאה וזה, ושם יש את המקומות שזה הולך ל... שזה עלול להיגמר באנורקסיה. אני חייב רק להגיד, את ראית ילדות שהתחילו באחוזון 95 וסיימו אנורקסיות? כלומר, אני מקבלת אנורקסיות, אבל שהתחילו באחוזון 95? כן, כן, אבל לא, הם לא היו 100 קילו, אבל הם היו 68, 70 קילו, נגיד לגובה, אני לא מתעסקת כרגע עם מספרים והכל, הם היו בהחלט עם מעל אחוזון 95, לא הרבה מעל אחוזון 95, וגמרו עם אנורקסיה שקשה. קודם כל, גם הספרות מדברת על זה שהרבה מהפרעות האכילה מתחילות עם עודף משקל. אני חייב להגיד לכם, טוב, עוד פעם, זה קל קצת אחר, קל שאני פחות רואה אותו, אני רואה באמת את קצה ההתפלגות, אבל מה שאני רציתי לומר, זה שבעיקר בילדים היותר קטנים ובגילים היותר פגיעים, ההמלצה שלי, הם לא צריכים להיות מעורבים בטיפול הזה. רק ההורים שלהם. אין שום, הילד לא תורם בשום דבר שהוא יושב בחדר. רק נזק יצא מזה. עכשיו יש עבודות כאלה מלפני 30 שנה כבר, עם מעקב של 20 שנה, שהראה שטיפול בהורים הוא הרבה יותר אפקטיבי מטיפול בילד או הילד עם ההורים, ואני מאוד מאמין בזה. עכשיו, כל מה שאני אמרתי פה עד כה, חוץ מאותה זריקה שצריך להסביר אותה לילד, הוא מיועד להורים. הילדים לא מבשלים, הם רובם כנראה לא עושים גם תקניות בבית. הכל, אני חושב שההורים הם role models, כמו שאני רוצה שהילדים שלי יהיו מחונכים, וילמדו טוב בבית ספר, ויגדלו למעשים טובים ולמצוות, וירכשו השכלה וכו'. גם באוכל אני צריך לתת להם דוגמה.
והרבה יותר קל לי להעביר את המסר הזה להורים, והילד בחדר מבחינתי, אחרי שנלקחתי אנמנזה בסיסית ובדיקה פיזיקלית, ואולי זה כמה בדיקות דם, בשביל לראות שאני לא מתעסק פה באיזה משהו דחוף שאני צריך להתעסק איתו, הילד מיותר בכל הסיטואציה. ההורים זה האנשים ש... עכשיו, כמובן שהיום אתם יודעים, יש הרבה משפחות מודרניות, בימים הזוגיים הוא אצל אמא, בימים האי-זוגיים הוא אצל אבא, מאוד קל לקבל פופולריות זולה על ידי צ'ופרים תזונתיים, לכן לא קל להתמודד עם משפחות כאלה, ולכן חשוב שיהיה מישהו בעל רקע מתאים שיסביר את זה תמיד להורים ביחד. מה הגישה של הצבא להזרקות? שאלה מעניינת, הצבא לא מתעסק בהזרקות, הוא מתעסק ב-BMI שלך מלכתחילה. לדעתי, עד כמה שאני זוכר, BMI מעל 35 היום, כשאתה מגיע ללשכת גיוס, או 38, אל תתפסו אותי במילה, הם נותנים לך חצי שנה לרדת, אם אתה לא יורד, לא מגייסים אותך. עכשיו, ברגע שאתה מתחת ל-BMI, התייחסו אותי לכל, כמו כל תרופה כרונית, וזה יצא פרופיל 64. עכשיו, לא כולם ממשיכים. והצבא לא ייתן להם את התרופה כמובן, צריך להביא אותם מהבית. אז איך? דרך הקופה ולא דרך הצבא? מי שלא מביא את התרופה מהבית, דרך אגב, התרופה היא בסל, היא, לא, היא מאושרת בישראל, אבל היא לא בסל, גם ככה הם משלמים עליה. כך שלא... אבל הם יכולים... לא, הצבא לא נותן את התרופה. הצבא לא ייתן. זה דרך המושלם, לעומת שבצבא לא מאפשרים להם מושלם. נכון. בצבא הם לא יקבלו את התרופה, זה נכון. והם ייחשפו לאוכל צבאי. שזה לא תמיד רעיון טוב. יש שאלה בצ'אט, מתי להפנות למרפאת השמנה, והאם יש צורך באישור רופא אנדו לטיפול בסקסנדו? השאלה השנייה יותר קלה, התשובה היא לא. אם אתה מסוגל לעשות הערכה פסיכוסוציאלית ותזונתית של ילד ולנהל את הטיפול, לא כל ילד מעל אחוזון 95 צריך לראות אותי. מישהו שמקצוע השמנה, יש לו חושים קליניים בריאים, יש לו עזרה תזונתית שמסוגל לתת תמיכה, ועזרה פסיכוסוציאלית שרצוי שהם ידברו גם אחד עם השני לגבי אותו ילד ולא כל אחד יהיה בעיר אחרת, כן? יכול לטפל בסקסן. עכשיו לגבי השאלה השנייה, תמיד להפנות. כל אלה שאתם חושבים שיש מקור אורגני, מיד להפנות, שזה המאוד צעירים, אלה שיש להם קצת דיסמורפיזם וכו', כי שם יש לנו התערבויות אחרות, וזה יותר דחוף. כל אלה שהם complicated obesity, תדעו שפעם, כשאני הייתי בחור צעיר, היו בישראל בערך 350 חולי סוכרת חדשים בשנה, שמתוכם 340 היו טייפ 1, ועוד 10 היו כל מיני מודי שלא ידענו לתפוס, והשמנו אותם שהם טייפ 2. בסטטיסטיקות האחרונות שהתפרסמו בדיוק עכשיו, בפדיאטריק דייביטיס, מאמר של נחמה צוקרמן, שאומר צריכים לקרוא אותו, פחות או יותר שישית מהמאובחנים החדשים בישראל היום הם לא טייפ 1. יש לא מעט טייפ 2, ובכל שבוע מרפאה ברמב"ם יש לפחות ילד אחד כזה, שמגיע עם טייפ 2 במרפאה. עכשיו זה נכון שזה באוכלוסיות מאוד ספציפיות, באוכלוסיות שלנו בצפון, בדרך כלל אמור לי מה כתובתך ואומר לך מה סוכרתך, אבל זה יכול להיות גם באוכלוסיות נוספות. כן, complicated obesity, תמיד להפנות. אל תתעסקו עם זה. זה לא לרפואה ראשונית. הגרדן וריאטי אוביסיטי, שזה הרוב, בעיניי ברמת רפואה ראשונית בלבד. יש לי שאלה, דיברת הרבה בהרצאה על בעצם דרכי טיפול בהשמנה ופחות על המניעה. אני שואלת את זה בתור דיאטנית שמטפלת גם בנשים עם סכרת הריון וגם בתור אימא לילדה עם IUGR, שאני יודעת את כל הגורמי סיכון, אבל השאלה היא באמת איך מונעים את זה. היא מגיעה לאישה עם סכרת הריון במשקל עודף, היא אומרת איך אני גורמת לזה של הבת שלי. דבר ראשון, התשובה עברתי. מתחלקת לכמה חלקים. המניעה הכי חשובה, היא לפני ההיריון. חבל שאת פוגשת אותה כשהיא בהיריון, כי היא צריכה לפגוש אותה קודם. בתור רופא שעושה המון טייפ 1, אני מכין את החולות שלי להיריון, חלק מההכנה, אם יש להם עודף משקל, זה קודם כל להרזות אותה, מעבר לאיזון יותר טוב. אני תמיד מסביר את שהכנת הריון, הריון זה כמו תחרות ספורט, צריך להתכונן, להגיע למצב אופטימלי. אז קודם כל זה לפני ההיריון. אחרי זה בא ההיריון לנסות לדאוג שהעלייה במשקל תהיה מתונה, ואם זה מישהי שמלכתחילה יש לה עודף משקל, שאפילו לא תהיה קיימת בכלל, לא תהיה קטנה.
שנתיים החיים הראשונות, ושנת הפרידה, הזדמנות האחרונה עוד לעשות איזה פרוגרמינג שיש לה. אז קודם כל, GA טעות, אין סיבה לעשות את זה, שום דבר. זה נכון שמנה חברתית הילד יהיה יותר קטן, ואולי יהיה קצת פחות חזק, ואולי המיילסטונס המוטוריים זה יהיו קצת מאוחר, ובדעת סופרים לא בשנתיים הראשונות. זה רק אצלי מקוטע? כי לא שמעתי את חצי מהתשובה שלך. לא, זה היה קצת מקוטע, רם, אם אתה יכול לחזור שוב על השאלה. אין התשובה. נראה לי שהתמונה שלו תקועה, זאת אומרת משהו שם בחיבור לא טוב. אני אדוק את זה רק לזה. רם, חזרת, אבל אתה מושתק, אז רק... מישהו זרק אותי מהזום. אני אחזור על התשובה, עכשיו שומעים אותי? כן. אז ככה, דיברו פה, השאלה הייתה לגבי מניעה של השמנה. אין ספק שמניעה שווה, היא הרבה יותר חשובה והרבה יותר אפקטיבית מטיפול בהשמנה. אז קודם כל, לפני ההיריון, זו התקופה החשובה. אישה שמתכננת הריון, אם יוצא לכם אינטראקציה עם נשים שכאלה, קודם כל, לנסות להיכנס למשקל גוף תקין ולהעלות רגישות לאינסולין על ידי קצת התעמלות. וכמובן, מבחינת תזונתית, לקבל את הוויטמינים, הפרנטל וכו'. בהיריון, למנוע עליית משקל משמעותית, לנסות כמה שיותר להימנע מסוכרת, מי שיכול, ואם יש סוכרת, לאזן אותה כמו שצריך. אם האישה נכנסה עם עודף משקל, זה אפילו עלייה במשקל בהיריון שתהיה עוד יותר נמוכה, אם אפשר. התקופה הפוסט-נטלית והאינפנסי, זה השנתיים הראשונות, זה ההזדמנות האחרונה להשפיע על האימפרינטינג של הילד הזה לכל החיים. לכן, אלה שנולדו קטנים, בעיניי זה טעות לעשות להם קטשאפ, מזורז. אין שום סיבה להזדרז. הילד בסוף יגיע לעקומה שלו. אנחנו יודעים היום שאלה שעושים קטשאפ מוקדם, זה אלה שאחר כך סובלים את תנגודת לאינסולין וכל מיני תחלואות שאתם לא רוצים אותם בגיל המבוגר. זה נחמד להיות ילד קטן שמנמן, זה ממש לא נחמד להגיע ככה מבוגר. זה הנטייה להשמנה והנטייה לתנגודת לאינסולין. עכשיו, כהתערבות, טיפת החלב היא המקום הכי אפקטיבי להתערבות אחרי שגמרנו את ההיריון. א', הימנעות מוחלטת מחשיפה לשתייה מתוקה בכלל, התשובה היא עד גיל 120, או לפחות בשנות החיים הראשונות. אין שום סיבה שילד ייחשף לשתייה מתוקה. בשום קונוטציה, לא תה לתינוקות ולא מיץ לתינוקות. מיץ זה לא דבר בריא, מיץ פירות. למרות שיש אנשים שחושבים ככה. מי שרוצה לאכול פירות, שיאכל פירות, אבל לא מיץ פירות. הדבר השני, לנסות להימנע כמה שיותר מחטיפים מתוקים. לתת אוכל אמיתי. אוכל אמיתי זה כמובן חלב אם, פורמולה, בוא נגיד קצת פחות מוצלח, אבל גם אופציה לא רעה. חשיפה שתהיה לירקות, מי שיכול לעשות חשיפה לבשר זה נחמד. חשיפה לסוכרים פשוטים זה דבר מיותר. מנהגים תזונתיים שאנחנו אימצנו בשנים האחרונות ומאוד מקובלים על ילדים, כגון דגני בוקר, במרפאה שלי דגני בוקר זה מילה גסה. טרם נתקלתי בדגני בוקר שהם בריאים לבני אדם. זה highly processed food שרק עושה נזק. ולא משנה אם זה הצהוב או הפיטנס או זה עם הצבעים של החנוכיה. כולם רעים באותה מידה. עכשיו, ההמלצות האלה באות עוד פעם, זה להורים. מה שיש לך בבית זה מה שהילד יאכל, ומה שאתה כהורה תאכל זה מה שהילד שלך יאכל. לכן, הדוגמה האישית מתחילה בבית, תמיד מההורים, ומי שמחנך את הילדים של הארגנים תזונתיים בריאים, קצת פעילות גופנית תמיד נחמד, אבל בוא נגיד זה עומד מקום שני בעיניי, יכול למנוע השמנה בצורה די אפקטיבית. תודה רבה, רם. בשמחה. אני רוצה לשאול שאלה. עוד רגע, אז אני אעשה עוד שאלה מהצ'אט ואחר כך תשאלו, מתי מפסיקים טיפול או שזה לכל החיים? אחרי שאתה מגיע לאיזשהו משקל שבו אתה מגיע לפלטו, אני שואל את השאלה מה עושים. בגרף ראיתם מה קורה אם תפסיק במכה אחת, אתה מיד תחזור. אז התשובה היא, אני מנסה קצת להוריד מינון, עד למינון המינימלי שבו אני רואה שעולים במשקל, ושם זה נשאר. אני רוצה לשאול שאלה. אני רציתי אם אפשר, אתה
דיברת על זה שיש הרבה גישות, אבל אז לא ממש התייחסת לאיזה מהגישות שאתה באמת מציע להם מבחינת שינוי אורחות חיים, מבחינת איזה דיאטות כן מוצלחות במיוחד בילדים, אם אפשר קצת יותר להרחיב על זה? כן, התשובה היא שאין דיאטה מוצלחת בילדים, ואנחנו תמיד בעידן ה-personalized medicine, וכל אחד עם המגבלות כשרות, והמגבלות איפה הוא נמצא, והמגבלות פה והמגבלות שם. אין תפריטים בילדים, כל ניסיון לתת תפריט לילדים, בדומה דיין המבוגרים נכשל מראש. לכן חבל על זמנם היקר של העוסקים בתזונה, שמנסים לבנות תפריטים לילדים משמנה. זה מיותר, מתסכל ואין צורך. זה רק כמה כללי אצבע. להימנע משתייה מתוקה מקום ראשון. ברגע שמישהו מוריד את השתייה המתוקה שלו, כבר אתם רואים ירידה במשקל. אתם לא מאמינים כמה שתייה מתוקה הילדים האלה שותים, מעבר לשתייה המתוקה, אם נכנס לקטגוריה הזאת, כל מיני משקעות אנרגיה כאלה, שמאוד באופנה היום. כל מיני רדבול, אקסל, בלו, וכיוצא בהללו, שמלאים מלאים בסוכר. אם רק את זה הורדת, כבר רואים הישג. לתוך קטגוריות השתייה המתוקה, נכנסים עוד כמה נוזלים מתוקים שאני לא אוהב, כגון קטשופ וכולי. קטשופ זה בערך כמו מיץ. מה עם משקעות דיאט? משקעות, בוא נגיד ככה, אנחנו תמיד אומרים שתי מים, אם אתה לא מסוגל לי מים, אין לי בעיה עם דיאט. עכשיו, ויכוח האם דיאט משמין או לא משמין, זה מאוד קשה לענות עליו, כי מי שותה דיאט בדרך כלל הוא השמן בעצמו, אז תמיד אתה לא יודע מה הביצה ומה התרנגולת, כל מיני עבודות מראות שזה כן משפיע על המיקרוביום, בוא נגיד ככה, מים תמיד מקום ראשון, שני, שלישי, רביעי וחמישי. אם אתה לא מסוגל להסתדר עם מים, ויש הרבה דרך אגב, שמי הברז שלהם לא כל כך טעימים, אתה יודע איפה אתה נמצא בישראל, בחיפה למשל יש מי ברז מאוד טעימים בעיניי, נגרתי תקופה ארוכה במבשרת ציון בירושלים, המים שם בטעם של קרוב לביוב, אי אפשר לשתות אותם. אז אם אין לך טעמי ארבע או משהו כזה, אתה בבעיה. הדיאט בא במקום חמישי ושישי ושביעי ושמיני, ושתייה מתוקה לא נכנסת לדירוג. צריך להימנע מזה לחלוטין. עכשיו, ההמשך הוא להימנע כמה שיותר מ-highly processed food, כי לא רק שהוא משמין, הוא קלורי דנס, ויש לו השפעות אחרות. עכשיו, מה מדובר? איפה הסודה ברשימה? סליחה. סודה רגילה. סודה רגילה זה כמו מים. סודה רגילה זה כמו מים. זה מים מוצסים, אין עם זה בעיה. כל ה-highly processed food צריך להימנע ממנו כמה שיותר. אנשים צריכים לאכול אוכל אמיתי. ושימו לב שאני לא אמרתי כאן מילה על כמויות. עד עכשיו אני רק אומר מה לא. מה לא זה שתייה מתוקה ו-highly processed. ש-highly processed זה כמובן כל הדגנים, כל החטיפים, כל הוואפלים לאנרגיה האלה, זה גאוני מיתוג, זאת אומרת, נותנים לך איזה חתיכת זבל מלא סוכר ואומרים שזה ספורטיבי. כן, שאני הייתי עובד מרפאות השמנה בארצות הברית, היית רואה ילד שהיינו עושים להם פעם בשבוע, להורים היינו עושים הרצאות על איך לקרוא תוויות מזון, והילדים היו עושים שעה היפ-הופ. כי הם לא עושים התאמנות, אבל הם רוקדים, מאוד אוהבים. יוצאים מהשעה היפ-הופ, כולם מזיעים, יורדים למטה פאוור-רייד. פאוור-רייד זה גאונים, זה איזה בקבוק בכל מיני צבעים זרחניים, יש את זה גם בארץ, כמו גייטורייד, שהמציאו שזה נותן לשחקני פוטבול להתאושש, כי יש בפנים מלחים, משקי ספורט, כל מי שעושה שעה התאמנות, בוא נגיד כמות הקלוריות שיש בפאוור-רייד הזה, גם בשבועיים התאמנות לא תשרוף. כן, צריך להימנע מהדברים האלה. עכשיו, עוד דבר שאנחנו מנסים, והוא מאוד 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 קשה, מעבר לשתי ההמלצות האלה, שזה ההמלצות התזונתיות היחידות שאני נותן, שתייה ו-processed food, זה לנסות לתחום את האכילה לשעות קצובות, וזה הרבה יותר קשה בילדים. חלק ניכר מהילדים, גם המבוגרים, לא אוכלים ארוחת בוקר. עכשיו, ברגע שאתה לא אוכל ארוחת בוקר, זה המשמעות היא שאתה אוכל ארוחת צהריים, וארוחת הערב, בערב שלך אתה מאוד רעב. חלק ניכר גם עם ריטלין, ואז כל היום הם לא אוכלים, בערב הם רעבים. עכשיו, הערב הוא לא זמן טוב מבחינתי לאכול. אני אוהב אנשים שלא, אני לא קורא לזה time restricted eating, אבל שאוכלים בדומה לחיות בטבע, 12 שעות ביום. 12 שעות אוכלים ו-12 שעות לא. כמו עכבר מעבדה בערך. כן, ככה בטבע זה עובד. ביום או בלילה אתה אוכל, בחצי השני של היום לא. גם ייתנו לך אוכל. לכן ההמלצה שלנו תמיד, תאכל ארוחת בוקר, ארוחת 10, ארוחת צהריים, ארוחת ערב יחסית מוקדם, ואז גמרנו. ואז יש לך חצי יום שבו אתה גם מסוגל קצת לפרק. פיזיולוגית זה עושה שכל, זה אפילו די עובד, לקיים את זה עם מתבגרים של היום שערים עד 2 בלילה עם הפלאפון והמחשב שלהם, קשה. זה קצת wishful thinking מצידי, אבל לפחות אני ממליץ. זה שינוי ארוחות החיים.
עכשיו, כמובן, תשתתף ביותר התעמלות, תמצא לך חוג, אני יכול לדבר כמה שאני רוצה, זה בעיקר תלוי איפה אתה גר, מה האמצעים של ההורים שלך וכו', לא כך תלוי בי. יש בחיפה כאלה שההורים מסדרים להם מאמן אישי, שיעשה להם הרצות בשכונה ויסדר אותם, ויש כאלה שגם לאוטובוס אין להם כסף, רק בהסעה של הבית ספר. יש פה עוד שאלות מהצד. אפשר לשאול? כן, הילה? אני אשמח לשאול, כן? בבקשה. כן, שתי שאלות. אחד, אני אשמח שתרחיב לגבי הדיסמורפיזם שהזכרת בהתחלה, כלומר איזה סימנים יכולים לעורר חשד, וכך זה שכיח כדי לשלוח לבדיקה גנטית. ושתיים, רציתי לשאול, ילדים שהם, אני דיאטנית ילדים, אני פוגשת תינוקות גם בשנה, שנתיים, וכבר רואים אחוזוני משקל גבוהים, וחלקם יכולים להיות גם על הנקה בלעדית, ואין איזשהו משהו חריג, אז אם הילדים האלה יכולים כן, כאילו, זה כן צריך להדאיג אותם ברמה מסוימת, כי בדול מן הסתם אמא שמניקה ואין איזשהו משהו, אז אתה לא נותן איזשהם הנחיות תזונתיות. אז קודם כל, הנקה בלעדית, יש שתי הערות. הנקה היא בלעדית עד חצי שנה, אחר כך מתחילים להוסיף דברים. אז צריך לשים לב מה מוסיפים. וחוץ מזה, יש גם עקומות לילדים יונקים, שאתה יכול להשיג אותם, וזה נותן קצת פרופורציה. אני לא מפחד מכאלה שרק הנקה, השאלה מה הוסיפו להם אחרי ההנקה. אז השאלה במקומה, אבל מישהו שעל הנקה בלעדית והם תינוקות שמנמנים, בדרך כלל זה מסתדר מיד שהם יורדים מהנקה. עכשיו, לגבי הדיסמורפיזם, יש כמה תסמונות. קודם כל, כל אלה עם מכור התפתחותי, מיד חשודים. כל אלה שיש להם פולידקטידי, איזה אצבע או סינדקטידי, משהו באצבעות תמיד לחפש. אלה עם דיסמורפיזם בפנים, כל מיני תבניות בשיניים, יש כמה תסמונות, שקשה לפספס את זה. אתם תראו מיד שזה לא ילד שנראה כמו ילד נורמלי. ברגע שאתם רואים אחד כזה, כדאי לעשות לו את בירור גנטי. מה שצריך לציין, שהיום יש תרופה, אני לא, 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 לא עשיתי פה קצת פיזיולוגיה, לא רציתי להעיק עליכם בערב, אבל המערכת שמתווכת את ההשמנה היא המערכת המלנוקורטינית, והזרוע האנורקסוגנית שלה, זאת שומעת לנו להפסיק לאכול, היא מסלול של פום-סי, והיא נגמרת במלנוקורטין 4 רצפטור. ויש היום תרופה שעובדת ישירות על אותו רצפטור, סט מלנוטיד. עכשיו, היא מוכרת רק לתסמונות השמנה, שזה לפטין רצפטור מיוטיישן, פום-סי וכו'. זה סופר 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 נדיר, גם ברדט בידל למי ששמע. יש כאלה בארץ עד היום ש... זאת אומרת, זה עדיין לא בסל, זה עוד המון כסף. אתם בודקים כמה ילדים בארץ זכאים לתרופה, אני מניח שפחות מ-20 בכל מדינת ישראל. אולי אפילו פחות מ-15. זה סופר נדיר, אבל כדאי לדעת שזה קיים. ותמיד תחפשו את אלה שהגובה שלהם, או האורך שלהם למען האמת, בילדים הקטנים, נשמר על איזשהו אחוזון סביר, ופתאום שוברים מהשמנה למעלה, לפני גיל שנתיים. מאלה תיזהרו. זה שווה הפניה אנדוקרינית ולברר מה קורה. מה? ומה אתה חושד כאן? אלה ששוב... שמה שנקרא המשקל עולה והגובה נתקע, זה מה שנקרא בעברית שמנמוך, שזה מצד אחד growth hormone deficiency או היפותיירואידיזם עמוק וכולי, וגם קושינג עושה את זה. אתה לא גדל, אתה נתקע בעקומת הגדילה שלך, אבל אתה משמין מאוד. סופר נדיר. אני ראיתי במי חיי בתינוקות פעמיים קושינג, תינוקות בפעוטות. עכשיו, אתם באים למרפאה שלי, כולם נראים כאילו יש להם קושינג. אין שם אחד שנראה אחרת. אבל לתפוס, וזה מה שאתה תמיד פחד לפספס, אבל בסך הכל זה מחלות נדירות. רק הערה, בלוטת התריס לא מסבירה השמנה. אנחנו כדרך הטבע בודקים את זה. בלוטת פעילות בלוטת התריס לא גורם להשמנה אמיתית. אוקיי, תודה. בבקשה. יש כאן עוד שאלה רם על נושא של טריגליצרידים, או בכלל אולי פרופיל שומנים... מופרע, איך אתה מתייחס לזה? בכל ילד עם השמנה, החשד הוא תמיד למה שנקרא תסמונת מטבולית. מה זה תסמונת מטבולית? זה תסמונת שנובעת מתנגודת לאינסולין. לא כל השמנים יש להם תנגודת, יש הרבה שמנים שהם בריאים לחלוטין מבחינה זו. והתנגודת לאינסולין, מה שהיא גורמת, זה הפרעה קלאסית, של טריגליצרידים גבוהים ו-HDL נמוך. זה מה שמחפשים בילד שמן.
והיחס טריגליצרידים ל-HDL הוא איזשהו רמז למה התנגודת שלו לאינסולין, הוא אמור להיות מתחת ל-2, בבן אדם בריא, בילדים שמנים בדרך כלל הוא מעל 1.5-2. עכשיו, האם אתה מטפל בזה? ברגע שאתה קצת משפר את הרגישות לאינסולין, הליפידים יסתדרו לבד. מה הליפידים הנוספים שנמצאים בפאנל של קופת חולים? הטוטל קולסטרול וה-LDL. תזכרו שה-LDL הוא לא נמדד, הוא מחושב משלושת האחרים. וה-LDL לא קשור להשמנה. אין שום קשר בין הדברים. תנתקו את ה-LDL מההרצאה הזאת. ה-LDL בא בעיקר מאבא ואימא, ב-10% לכל כיוון מהתזונה. אבל אין לו קשר להשמנה. השמנה לא גורמת ל-LDL גבוה או נמוך וכו'. עכשיו, ילד שיש לו פמיליה על היפרקולסטרולמיה עם LDL גבוה, רצוי לטפל בו, אבל זה לא קשור לנושא ההרצאה. יש פה עוד שאלה, האם אתה מחכה שהם קצת ירדו במשקל, או שאתה מתחיל מיד את הטיפול התרופתי? אני מחכה לראות שהם נרתמו לזה. הם לא חייבים להצליח לרד במשקל. אז ישמעו מההורים שיש קצת שינויים, הפסיקו עם שתייה, עשו משהו, לא כזה קריטי לי. בחודשים הראשונים כמה הם הצליחו, רק לראות שהם נרתמו לעניין, ואז אם הם משתפים פעולה עם הטיפול, אני מתחיל את הסקסן, ואם לא, לא. אם גם שאלה בבקשה. תינוקות בחודשים הראשונים לחייהם שהם על תמל, איך ההתייחסות כשהם מגיעים לאחוזונים אזור ה-95 פלוס, הורים מתארים איזושהי רעבתנות ורצון עז, כלומר, האם יש איזשהו כן צורך בהגבלה או... תראו, דבר ראשון, מישהו צריך להיות באחוזון 95, בגלל זה עקומת גאוס. דבר שני, אתם צריכים לראות את אלה שחותכים כלפי מעלה, הם אלה המסוכנים. יש כאלה שגודלים על אחוזון 95, אם יש לך אבא שהוא שחקן כדורסל, והוא גדול, אולי אם היה לי אבא כזה, אולי גם אני הייתי באחוזון 95, אני לא כך נבהל מזה. הרעבתנות, אתם יודעים שבקבוק זה בדרך כלל אמצעי השתקה מצוין, אז לא ברור מי רעבתן, מי רוצה לסגור שם לילד את הפה וכו'. אני הייתי מאוד נזהר מהבחנות כאלה, בטח לא להגביל במזון ילדים. אבל לשים לב שזה בעצם לא איזה מוצץ או איזה כלי להשתקה, אלא כלי אוכל. כל עוד אתה גודל על אחוזון 95, אבל מישהו צריך להיות שם, זה לא כזה אסון. המסוכנים זה אלה ששוברים את עקומת המשקל למעלה בעוד האורך שלהם, או יורד או נשאר באותו מקום. יש עוד שאלה לגבי, אם מופיעות תופעות לוואי תחת הטיפול התרופתי, כמו אבני מראה, אם אתה מפסיק? תראו, אבני מראה עליהם מלכתחילה, שאלה אם יש לך חולת ציסטיטיס. זה לא עושה את אבני המראה, זה יכול לעשות דלקת. אז קודם כל מפסיקים, היה לנו איזה אחד כזה, מפסיקים את הטיפול, מטפלים בבעיה. אם הכיס מראה הוא צז, בכלל אין בעיה, אם הוא עדיין שם, בוא נגיד, זה כבר לא שווה את הסיכון. תראו, צריך להגיד, זאת התרופה מבין ה-GLP-1 רצפטור אגוניסט, התרופה הכי מתונה. כמו שאתם יודעים, וכולם מדברים, היום יש אוזמפיק שמשתמשים בו במדינה כמו סוכר, ויש כבר את המאמר בנוינד על האפקטיביות שלו בילדים, וגם הוא יגיע. הוא הרבה יותר אפקטיבי, וזה שאלה של זמן עד שהוא יהיה. בינתיים אסור להשתמש בו, מתחת לגיל 18. גם הוא יהיה. בתור התחלה, גם הסקסנדה הזו עושה עבודה לא רעה, כשמשתמשים בה נכון. יש פה עוד שאלה. שאלה בבקשה. כן. רציתי עוד פעם לשאול לגבי השמנה בתינוקות שמקבלים תמר. אז השאלה הראשונה שנגיד ככה, שהיה לי מקרה שילדה בת, תינוקת בת 5 חודשים, שהיא שוקלת 10 קילוגרם למעל כבר 90%. אז כאילו, איך לעשות חשבון כמה היא צריכה לקבל ביום? אם אנחנו נעשה חשבון לפי המשקל שלה, אז זה לא יצא נכון. אז איך אנחנו נעשה חשבון כמה אמא צריכה לתת לה כאילו... כל, כאילו, דרך היום, כל כמה שעות, אם היא שוקלת 10 והיא בת 5 חודשים, ומתי כן לחשוב לעשות בדיקות דם, כאילו בירור מעבדתי לתינוק מתחת לגיל שנה, אם זה אפשרי. קודם כל, האם היא פרופורציונית גם מבחינת האורך? זו השאלה הראשונה שאתה צריך לשאול. אם באחוזון 95 מבחינת שניהם, כשאתה מסתכל על BMI מצבה לא רע. למרות ש-BMI בתינוקות הוא קצת חלש, אתה צריך לראות שהמשקל הזה הוא פרופורציוני לאורך של התינוק. זה קודם כל. אם היא באורך באחוזון 3, במשקל באחוזון 90, יש לנו בעיה. ובדרך כלל הם פרופורציונים בגילאים האלה. עכשיו, מאוד קשה לעשות את החישובים האלה, וגם אני לא ממליץ בדרך כלל לאמהות להגביל תינוקות במזון.
כן, אני ממליץ לא לדחוף בכוח. אבל הילדים, אתה יודע, עד גיל שנה הם נגמלים מהתמל, מתחילים לאכול, ורוב העניינים מסתדרים. הילדים שמטרידים אותי כמקור להשמנה אורגנית, זה אלה שפתאום שוברים עקומות למעלה במשקל. שאתה רואה, סטייה חדה כלפי מעלה, שבגובה לא קורה כלום. זה אלה שמסוכנים. כאלה שגדלים מאוד מהר כי מישהו מפתם אותם בגיל שנה, זה מאוד לא בריא, אבל בוא נגיד, אני לא חושד שם בתחלואה. אבל מישהו צריך להיות גם במקום הזה בעקומה. הנה, אני נולדתי באחוזון 95 למשקל, מאז אני... זה היה השיא שלי, מאז אני בירידה. עוד שאלה אחת, יש פה על מטופלת עם פראדר ווילי וסקרת טייפ 2, שהתחילה טיפול בויקטוזה, והיא לא יורדת במשקל. מה היית מציע? בת כמה היא? לא כתוב, אז אם יש... אני מניח שהיא מתבגרת. תראו, ברגע שיש... הפאדר ווילי נכנס על הגבול של קטגוריות השמנה היפותלמית, יש פגיעה מרכזית. אז כבר האפקט של ה-GLP-1 הזה הולך להיות מפוקפק, כי חלק מהאפקטים נעלמים לך. אז גם אם מראש התרופה היא תרופה עדינה יחסית, גם מזה אתה צריך לקזז איזשהו אפקט שלא קיים מבחינת האפקט המרכזי. עכשיו, בילדים עם השמנה היפותלמית ועם פראדר ווילי, הניסיונות גם ב-GLP-1 רצפטור אגוניסט וגם בבריאטריה הם די חלשים. זאת אומרת, התוצאות הן לא מאוד מרשימות. עכשיו, מה בעצם יש לך להציע? אז קודם כל, בסקרת טייפ 2 אני יודע לטפל. גם בדברים שהם אפקטיביים, צריך לאזן לילדה את הסוכר. לאזן לילדה עם פראדר ווילי את המשקל, בוא נגיד שכנראה תצטרכי בעתיד שהיא תהיה קצת יותר גולה קומבינציות של יותר מתרופה אחת, וזה יהיה קשה. השמנה היפותלמית, זה השמנות הכי מתסכלות לאנשים שעוסקים בהשמנה, כי מאוד קשה להתגבר עליהם. אבל יש מספיק מהנורמלים, כמו שאמרנו כבר. כן, ברוך השם, יש מספיק. אני חושבת שככה, יש עוד שאלות שאנשים רוצים לשאול, שאלו לגבי ההקלטה, אז ההרצאה תהיה זמינה באתר של גושן. אתם מוזמנים למלא את המשוב, בבקשה. שאלה מאוד קצרה לגבי אבחון של סוכרת טייפ 2. למה לא משתמשים ב-HbA1c, ומאיזה גיל זה רלוונטי לבדוק HbA1c? ארגון הבריאות העולמי המליץ להשתמש ב-A1c תמיד. הבעיה היא שא', אנחנו הראינו, הסוכרת סוג 2 היא נובעת מתנגודת גם בשריר וגם בכבד. ובילדים שמנים השריר הרבה יותר פגוע, וההיפרגליקמיה של תנגודת בשריר היא הפוסט-פרנדיאל, היא לא עצום. אתה לא כך רואה את זה ב-A1c. אתה יכול לראות אנשים, ה-A1c מושפע הרבה יותר מהלילה ומהצום, אבל אתה יכול לראות אנשים עם over type 2 diabetes שיש להם A1C ב-5.2, 5.3. סיבה נוספת, בילדים שמנים יש שתי סיבות נוספות. האחת, שבנות עם השמנה יש להם את יד קצת אנמיה, והאנמיה יכולה לעשות ארטיפקטים להרבה מה-SAs שבודקים A1C ואתה מקבל אותו falsely low. והסיבה השלישית, שבאוכלוסיות שאיתם אני מתעסק, יש מדד G6PD, שזה בכלל לא מוריד לך באיזה 0.5% את ה-A1C שלך. ובאוכלוסיות שאנחנו מתעסקים הרבה ברביעי הצפון, או יהודים מארצות המזרח, בעיקר עיראקים וקורדים, אתה לא יכול להשתמש ב-A1C. אז הפאסטינג גלוקוז, אני לא כל כך מאמין בו, בגלל שעדף הוא מופיע מאוחר בסקרת טייפ 2, וב' רוב הפאסטינג גלוקוז הם פולסלי אלווייטד, או כי מישהו לא בצום, או כפחד מהדקירה. אבל הפוסט פרנדיאל גלוקוז הוא הרבה יותר מעניין, והוא נותן לך תמונה הרבה יותר חשובה בגיל צעיר. אז אמרתי עוד פעם, לעשות המסת סוכר זה די מעצבן ודי יקר, אבל לעשות poor man OGTT, שזה עושים בקיוסק ליד, כל אחד יכול לעשות במשרד עם גלוקומטר, וזה מספיק. אם אתה רואה תוצאה שמפחידה אותך, צריך להפנות באמת להמסה אמיתית. מעולה, תודה. יש פה עוד שאלה לגבי טיפול ברזין, האם אתה ממליץ? אני לא משתמש ברזין במתבגרים. זה, התוצאות לא מצדיקות את זה.